תש"ה, סמרקנד. אור גדול ירד לעולם בבית משפחת לויטין, נולד משה שלמה הקטן לאבא דובר ואימה בריינה, שזה עתה ברחו מרוסיה הלבנה. במסירות נפש מארגנים ברית מילה לילד שנולד יהודי מושלם. משם ממשיכים במנוסה, ובגיל 3 האופשרנס בגרמניה הקרה. מספרים שהייתה שמחה וצהלה עם כל חסידי הגולה. בגיל 4 החלום מתגשם. ביחד עם הוריו ובלה הבכורה עולים לארץ ישראל הישר למעברה. ובישראל התרחבה המשפחה ואסתר נולדה. מהמעברה ללוד עברו. זה עתה הערבים משם ברחו. הם התיישבו בבית נטוש עם 2 חדרי שינה, גינה נחמדה, כמה עצי פרי, בריכה קטנה וכמה תרנגולות לפרנסה, ומחסן פח ששם גרו כל מסכני השכונה. ויהי בחצי הלילה משה הקטן מתעורר לקול רעש גדול. בבהלה הוא ניגש לאמא בריינה ושואל, על מה המהומה? אמא מרגיעה, בני יקרי, רק חצי ישיבה כאן, בביתנו ישנים, אל דאגה. תכף אחרי שיאכלו, ישתו, ינגנו ויתוועדו, הם בוודאי ירדמו. אבל איפה בדיוק הם ישנו? שאל ברצינות הנער. אמא חייכה והביטה לשמיים, פרסה כפיים ונאנחה. מוישלה, כשאבא מחליט שיש לנו פה מספיק אוכל ומקום לכולם, אזי גם בשמיים מכריזים שיש מקום לכולם. הבין מיד משה הצעיר שאבא ואמא מכניסי אורחים למעלה מ10 טפחים, וכך הוא ישן במסדרון הצר תקופה ארוכה. ניגש פעם לאמא וביקש כמה גרושים לקנות משהו מתוק. אמא אמרה, אין לי כסף, לך תשאל את אפרים וולף. הבין הנער שגם הכסף שהרוויחו ההורים מהאטליז נתרם כולו ישר לישיבה, וכך הסתפקו בבית בלחם וקצת שמנת למריחה. זמן הבר מצווה קרב ובא. לקחה אמא את הנער משה לתל אביב, קנתה לו ב100 לירות בודדות מעיל מרופט חביב ונעליים אדומות מוזרות. על התפילין אבא לא התפשר, התאמץ וקנה את המהודרות ביותר. גדל הנער ורצה לטוס לרבי בפעם הראשונה. כסף לטיסה גם לא היה. אבא לווה מפה ומשם, וגם הוא התחייב להחזיר מתישהו למישהו מסוים. השיגו ביחד מספיק כסף, אך רק לצד אחד. דרך 3 מדינות ותלאות רבות, הגיע בשלום סוף סוף לניו יורק. מרוגש כולו מהמפגש עם הרבי נשיא הדור, נכנס ל770 ולא האמין למראה עיניו. כל זקני אנש ישנים על הספסלים, ועל השולחנות בקבוקי משקה ריקים ושאריות אוכל פזורים, ולצידם גם השיניים התותבות של הזקנים. עומד כך נפעם עם המזוודה ביד, ובכיסו $13 בלבד. איך יסתדר? השם יעזור, כך לימד אותו אביו. אשלך על השם, רק על זה תקפיד. ומיד הוא חשב, אם לזקני האנש החשובים נוח על הספסלים, גם אני יכול לישון פה ולהרגיש נעים. וכך העביר חצי שנה של קבוצה בין הספסלים לבין מיטה עם 3 רגליים שהשיגו לו אנשים טובים במטבח מסריח מדגים. והוא מעיד עד היום שזו הייתה התקופה הכי יפה שלו בחיים. גדל הנער ובא בקשרי שידוכים עם הנערה המוצלחת, יראת שמיים וטובת המראה מלכה רייז שמה. היא הגיעה מבית עמיד ועתיר נכסים, ודובר בה נכבדות והצעות מחסידי גור ועוד. אך את משה החבדניק הדלפון היא רצתה, ידעה היא היטב איזה נכס מצאה. אך עד מהרה הבינה גם היא שבעלה החסיד קשור מאוד לספסלים. בכל הזדמנות קנה כרטיס לראות את הרבי, רגע לא להפסיד. בין לבין היה מלמד מוצלח, שלימד אלפים הנהגה חסידית
קריאה וניגונים, וגם משפיע בישיבה שעד היום מלמד כל בוקר וערב, והנהגה בעומק ובמסירות. אמא בריינה כבר התבגרה, לגור ליד הבן היחיד רצתה, וכך בקומה למטה השתכנה, ובנה היה מקפיד לבקרה, ובכל יום שישי היה מגיש לה מרק חם עם חצי חלה. וכך גם הרוויחו הנכדים את כל הצחוקים והחיקויים שסבתא בריינה הייתה בהם טובה. אפילו הדויויו לקטנים היא עשתה. על האופניים לכל מקום הגיע במהירות, ופעם אחת עם החבר רכב בזהירות, והחליטו שניהם לצאת מגבולות השכונה. הם רכבו ורכבו, ומדי פעם עצרו. לפני פנייה או צומת גדולה, סימנו בגיר על הרצפה, שכך ידעו כיצד לחזור. והנה הם מצאו את עצמם בפעם הראשונה בעיר פתח תקווה. משם הכל כבר היה קרוב, בני ברק, רחובות, אף אחד אותו לא יעצור. אחרי שהרבי חלה בפעם הראשונה, והמחזה היה כואב ממש, החליט שחייב להטיס במיידית את כל המשפחה. כסף גם אז לא היה, ומספרים שעד היום לאיש הוא לא גילה מאיפה השיג את הסכום האסטרונומי לטיסה. וכך, עם רעייתו מלכה הצדיקה, שידעה שהיא נוסעת להתארח ללא נודע, ואף הוזהרה שייתכן וזאת תהיה דירה עם מקקים בכל פינה. אך למסע הם יצאו בשמחה. ויש המעידים שהם היו המשפחה הראשונה מישראל שהגיעו לרבי זוג עם 3 ילדים. ומאז ועד היום לרבי נוסע כמעט כל שנה. גמח כספים לנזקקים ומתחזק, וכל מי שבא ומבקש צדקה מקבל גם תורה וגם תפילה, בית חב"ד לכל אחד. ומשאלת ליבו החזקה לרבות נחת מכל הילדים והצאצאים, ביחד עם סבתא המלכה, להמשיך וללמד בישיבה עוד ועוד תלמידים, עד שמשיח בא. סבא משה היקר, תם סיכום קצר של 80 שנות מלוכה. מחכים לספר איתך את ה-80 הבא. Rabbi Shimon Bar Yochai lechu v'natamnu Elokai Rabbi Shimon Bar Yochai lechu v'natamnu Elokai Rabbi Shimon Bar